לרצועת עזה אין פתרון. לא יהיה פתרון. הנכדים שלך עוד ילחמו שם, הנינים שלך עוד תהיה להם בעיה איתם. אין לזה פתרון. רצועת עזה היא אסון. אסון טבע שנולד במלחמת העצמאות. זה פצצה שאין לה פתרון. מישהו חשב פעם שעזה תהיה הונג קונג של המזרח התיכון. אם היו שם 2 מיליון סינים במקום 2 מיליון כלי ערבים, אז זה יכול היה להיות. אבל הם לא יהיו סינים אף פעם. עזה היא מקום עם פוטנציאל, אני לא יודע אדיר, אבל פוטנציאל מאוד משמעותי. אני חושב שעזה זה לא מקום אבוד, ואין שום סיבה שהיא תטבע באיזשהו ים. לא מעט מנהיגים ישראלים קיוו לה שיום אחד עזה באמת תטבע בים, וכך פשוט תיעלם מחיינו. אבל זה לא קרה. ב-51 השנים האחרונות היו הזדמנויות לשנות את המציאות שקפתה עלינו השכנות עם רצועת עזה, רובן ככולן כשלו. נתחיל ב-1967, כמו הרבה דברים שקרו במלחמת ששת הימים, גם כיבוש רצועת עזה לא היה בתוכניות. במלחמת ששת הימים לא הייתה שליטה על צה"ל. בעצם הצבא רץ איפה שיכול היה. נכנסנו לעזה, אתה שואל אותי מה אני ראיתי, שום יריות ושום דבר. פשוט נכנסנו לעזה, אפשר לומר דגלים לבנים. גם אם הכיבוש היה מקרי, בממשלה בראשותו של לוי אשכול הייתה סביעות רצון גדולה מכך. היה קונצנזוס בין כל השרים על כך שיש לספח את עזה, שהייתה חלק מארץ ישראל המנדטורית. רק שלאשכול הייתה בעיה אחת לפתור לפני הסיפוח המיוחל, 250 אלף הפליטים שהתיישבו בה אחרי מלחמת העצמאות. בבעיה הדמוגרפית, בכמות הפליטים, הוא ראה הצרת צורה. הפתרון לבעיה הייתה מה שקראו אז מדיניות עידוד ההגירה של פליטים מהרצועה. טרנספר. אפשר לקרוא לזה טרנספר, אבל טרנספר ברצון. בגין לא אהב את הרעיון בדבר טרנספר של האוכלוסייה, של הפליטים למקום אחר. הוא אמר שאת הפליטים צריך לשקם במדינות ערב, זה נכון, אבל לא מעבירים אנשים בכפייה. למרבה האירוניה, מנחם בגין שהיה שר ללא תיק בממשלת האחדות של אשכול, היה בדעת מיעוט, והתוכנית לעידוד ההגירה של פליטי עזה יצאה לדרך. סוף הקיץ של 67, העניין הזה מתחיל להתמסד ברמה מדינית ישראלית. יש מגעים של כל מיני חברות הגירה יהודיות ולא יהודיות. חברות הגירה? כן, יש דבר כזה. יש להם סוכנים ערבים, והם מכירים את המחנות את האנשים, ומרחרחים אחרי מועמדים פוטנציאליים להגירה. אחת ההחלטות הראשונות הייתה שצריך לשמור על רמת החיים ברצועה נמוכה יחסית. בערך 50% מהפליטים היו מובטלים. ובשביל ההנהגה הישראלית זה היה דבר מצוין, כי אם תהיה רמת חיים טובה ברצועה, למה לאנשים לעזוב? יוצאים אנשים קודם כל כאלה שיש להם קרובים שכבר יצאו, והם רוצים להתאחד איתם. יוצאים אנשים שמחפשים עבודה בגדה. מכל הפעולות של להוציא לירדן ומשם לעולם הערבי, עברו את הגשר, הערכה הייתה כ-3,000 עד 5,000 איש. אלו היו מספרים נמוכים ממה שקיווה לוי אשכול להשיג, ולכן הוא החליט למנות פרויקטורית מיוחדת לביצוע תוכנית ההגירה. עדה סירני הייתה מומחית לענייני הגירה, רק מומחית לענייני הגירת יהודים לארץ ישראל מאירופה אחרי מלחמת העולם השנייה. היא ממשפחה אריסטוקרטית יהודיה איטלקית. והוא מינה אותה בראש יחידה סודית, שאפשר לקרוא לה יחידה סודית בענייני הגירה. או סוכנות נסיעות לפליטי הרצועה החוצה. יש לה קשרים באיטליה, והזכרתי, אחד המחשבות זה להעביר פליטים ללוב, או בכלל למושבות איטלקיות. אלו שגרו באשדוד, ביפו, באשקלון, יעברו ללוב. לאף אחד זה לא נראה אז מחשבה הזויה? בשום אופן לא, למה? עדה סרני לא הסתפקה בעידוד ההגירה מעזה לירדן, והצליחה לשלוח פליטים אפילו עד ברזיל ופרגוואי, שבדרום אמריקה הרחוקה. פליטים מרצועת עזה התחילו לעבור לפרגוואי, לפתוח חיים חדשים שם. כל הסיפור הזה נגמר בטרגדיה, מכיוון ששני פליטים מרצועת עזה שעברו לפרגוואי,
החליטו שאנשי המוסד הבטיחו להם הבטחות שווא לגבי החיים הנפלאים שיהיה להם אחרי שהם יאגרו מהרצועה לפרגוואי, נכנסו עם אקדח לשגרירות ישראל בבירת פרגוואי ורצחו את המזכירה של השגריר. בסופו של דבר, גם אם מקבלי ההחלטות היו בטוחים שאפשר לממש את תוכנית הטרנספר, הרעיון קשל, ואיתו נגנז החלום להפוך את עזה לחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. אם הם מצליחים? לרוקן את מחנות הפליטים? כן. אז הם פשוט היו מספחים את הרצועה. היום הרצועה הייתה חלק ממדינת ישראל. السلام عليكم ورحمه الله יש הטוענים שההזדמנות הבאה שהחמצנו לפתור אחת ולתמיד את בעיית עזה הייתה ב-1977 בעת המסע ומתן להסכם השלום עם מצרים. ان قضيه شعب فلسطين وحقوق شعب فلسطين المشروع لم تعد اليوم موضع تجاهل او انكار من احد. אני זוכר בשיחה עם הנשיא סאדאת, אז הוא אמר, בגין אמר לי, מיסטר פרזידנט, תיקח את עזה. אותי זה מפתיע לגמרי מה שאתה אומר, כי הנרטיב מספר שבגין לא רצה למסור את רצועת עזה וסאדאת לא רצה לקחת את רצועת עזה. אז אני אומר לך, מה שאמר נשיא סאדאת זה היה בווינה ביולי 78. ראיתי דובר מפלגת העבודה והיועץ המדיני של פרס, ובאתי איתו, היינו שנינו בשיחה עם סאדאת. וסאדאת לא רצה את עזה? סאדאת אמר, אני לא אידיוט, מה אני צריך את עזה? זו הגרסה ששמע ביילין ממקור ראשון. אבל אם שואלים את האנשים הכי קרובים למנחם בגין אז, כמו מזכירו האישי, הוא, ראש הממשלה, לא התכוון לוותר על עזה לרגע. לא היה שום ספק. רצועת עזה היא חלק מארץ ישראל מבחינה אידיאולוגית. נחוצה, השליטה ברצועת עזה, נחוצה למדינת ישראל מבחינה ביטחונית, ולכן אין שום סיבה בעולם לוותר עליה. הכי רחוק שמנחם בגין היה מוכן ללכת היה תוכנית האוטונומיה שהגיש לאנואר סאדאת ולג'ימי קרטר, נשיא ארצות הברית. הכל חוץ מפרלמנט שיכול לחוקק חוקים ולהכריז על עצמאות, חוץ מצבא שלא יהיה להם, ויחסי חוץ. כלומר, כל המרכיבים שעושים חבל ארץ למדינה. בשל לא מעט סיבות, כמו חוק ירושלים שנחקק ב-1980, רצח סאדאת ופרוץ מלחמת לבנון הראשונה, תוכנית האוטונומיה לעולם לא הגיעה לידי מימוש. זאת החלטה היסטורית שהאוטונומיה לא קמה, חבל מאוד שהיא לא קמה. אינני יודע מה היה קורה אילו היא הייתה קמה, אבל ייתכן שהיו קורים דברים הרבה יותר טובים. We say to you today, enough of blood and tears. ויש מי שעדיין חושב גם היום שלו הסכמי אוסלו היו מסתיימים בהצלחה, היינו במקום אחר לגמרי מול רצועת עזה. אני חשבתי בזמנו שבאוסלו עצמה אפשר היה להגיע כבר להסדר קבע שממילא היה כולל גם את עזה וגם את הגדה המערבית, ורבין לא הסכים לזה. הסכמי אוסלו אם היו עולים יפה, והירח אם היה עשוי מגבינה צהובה, יש כל מיני רעיון. הסכמי אוסלו נולדו לכישלון משום שהתנועה הלאומית הפלסטינית לא מוכנה לפשרה היסטורית. זה הזיה גמורה. אוסלו היא הזיה. כאילו שאנחנו יכולים לשנות תרבות פוליטית של עם אחר. לא, אל תגידי. וכך, הגענו לקיץ 2005, לתוכנית ההתנתקות של אריאל שרון. לדורותיה, אחרי 20 שנה, בבית, בית שבנינו במה ידינו. יש שיאמרו ההחמצה הכי גדולה, וההזדמנות האחרונה שהייתה לנו לשנות את מערכת היחסים המדממת שלנו עם השכנים מעזה. אח שלי נרצח פה בעזה, בשביל מה? בשכללו את תיקח על אותם וצמו החיה. בא שרון בתור ראש הממשלה כבר החמישי או השישי, שגם הוא אמר, אני יודע לפתור את הבעיה הפלסטינאית. אבל מה הוא אמר? ניסינו להגיע איתם לשולם, לא הצלחנו. ניסינו להילחם נגדם, גם לא הצלחנו. אז בוא נתגרש מהפלסטינאים. נצא באופן חד צדדי מעזה, נבנה גדר גבוהה, נסגור את השער, נזרוק את המפתחות, and in the end of the day, they are there, and we are here. ואנחנו רואים שזה לא עובד. אני אמרתי לו, אריק, למה אתה עושה את זה? יש לך פה אבו מאזן, שמחויב לשלום עם ישראל יותר מכל מנהיג פלסטיני אחר. תגיע איתו להסכם ותגיד לו, אני נותן לך את עזה, תדרוש ממנו דברים.
הוא אמר, אני לא סומך עליהם, אני לא מאמין להם, ואין שום הבדל בין החמאס לבין פתח. לו הדברים היו מתרחשים אחרת, אני מעריך, אני אומר כמובן הכל ניסיון להעריך מה היה קורה אילו הוא מאוד לא רציני, אז תרשה לי במסגרת חוסר רצינות להגיד לך שאני מעריך שהמציאות בעזה הייתה לחלוטין שונה. דוב וייסגלס, שהיה מנהל לשכת ראש הממשלה ואבי תוכנית ההתנתקות, אומר שלמרות הצעד החד צדדי, היו שיחות עם הפלסטינים על עתידה של רצועת עזה. הפלסטינים דיברו, לדוגמה, על פיתוח חוף הים, לעזה יש חוף ים נפלא. הם דיברו על הקמה של שרשרת בתי מלון בדומה לאלה שנמצאים לחוף הים תל אביב. הם דיברו על שיקום שדה התעופה הקיים בדהניה. אני זוכר את אבו מאזן עצמו באחת השיחות מתבטא בנוסח שביום שעזה תשתחרר מהכיבוש הישראלי נהפוך אותה לסינגפור. זה היה הביטוי שלו. אנחנו לא צפינו הפיכה של חמאס בעזה. מאז עליית החמאס ב-2007 אנחנו נמצאים במסלול הסלמה ארוך ומתמשך מול רצועת עזה. שאר ראשי ממשלה קיינו בתפקיד מאז מלחמת ששת הימים, כולם חיפשו פתרון כזה או אחר, מדיני או צבאי לבעיית עזה. אף אחד מהם לא הצליח, והיום יותר מתמיד נדמה שכבר אין מול מי לנסות.